איזה זכות. אז נקדיש את הלימוד באהבה גדולה כל מי שזקוק וזקוקה, בפרט לרפואה שלמה של יצחק בן איריס ולרפואה של ראשית בת, בת רונית. אלישבע בת בת פסח, ורד דורנה, אוריה בת מלכה, שירלי מלכה בת אליזה, לרפואה שלמה. איך? אברהם בן חתון, שלום עליכם. אורה בת ביה, שרה בת ולעילוי נשמת סונה בת גרשון, דפנה בת איתן. איך? ויקטור בן מרים. יהודה בן אברהם. יעל בדיה. איך? כברומת בתמרה. יפתח בן תמרה. אז מה שרציתי ככה שניגע זה, זה נקודה נפלאה. שהיא בעצם פוגשת אותנו במהלך החיים. פוגשת אותי במהלך החיים. זה בעצם, שלום עליכם. כוח להתחבר מחדש. שלום עליכם. להתחבר מחדש זה בעצם כוח מאוד מאוד גדול. אנחנו בעצם רגילים שחיבור זה משהו שהוא נוצר לי. אני מחובר לבן אדם, אני לא מחובר לבן אדם. יש לי את זה או אין לי את זה, אבל בעצם חיבור זה משהו כל כך עדין, כל כך רגיש, שאני בעצם צריך ללמוד להתחבר מחדש. קצת כמו ה-GPS של ה-Waze, כשאתה נכנס למערה, לנסה להתחבר מחדש. יש מקומות שבעצם אנחנו לא שמים לב שהתנתקנו, ובעצם יש שם בקשה עמוקה, להצליח להתחבר מחדש. זה פוגש אותי בעבודה שאני עובד, שכשהתחלתי אני יכול למצוא שהייתי מחובר למה שעשיתי. פתאום אני לא מתחבר. זה יכול להיות אם במערכת זוגיות, מערכת של אהבה, שהיית מחובר, שהיית מחוברת, פתאום יש איזה ניתוק. בעצם הרבה פעמים הנקודה הבסיסית היא שמאוד מאוד קשה לשים לב שאני לא מחובר, כי הכוח שבעצם, הכוח שמתנגד לחיבור הוא כוח השאיבה. שאיבה זה כוח מאוד מאוד גדול. בעצם כשאני רוצה לעסוק במשהו, יש המון המון מקצועות בחיים של בן אדם. בן אדם הוא בעצם יצור, איכשהו הקדוש ברוך הוא, כשהוא בעצם ברא אותנו, אז משהו שם בתכנון יצר יצירה שהיא רב תחומית. בעצם בן אדם הוא צריך להיות עם כל כך הרבה דברים, כי באופן עקרוני
באופן עקרוני, אתה מגלה שהמון מהדברים שאתה עושה, שאת עושה, אלה, כל אחד זה מקצוע בפני עצמו. להיות בן אדם במנוחה זה מקצוע בפני עצמו. זה מקצוע. אתה צריך המון זמן בשביל דבר כזה. צריך להשקיע. בעיקרון שאתה קולט שאתה בחרת להיות בן אדם במנוחה, אתה צריך מישהו שיסבסד את הרעיון הזה. שמע, אדוני, אני הלכתי על כיוון של להיות בן אדם במנוחה, ואני חושב שזה... בוודאי אתה תרצה להיות שותף בדבר הנפלא הזה. מה שמובא בספרי החסידים היה יושב על שולחנו. איזה פלא גדול זה. כל מיני דמויות שהיו מתחתנים עם הבת של דמויות אחרות והיו יושבים על שולחנם. איזה פלא גדול זה. תפוס בידה, אגיד לו, תגיד, יש מצב לשבת על שולחנך איזה 4-5 שנים ככה. בן אדם במנוחה זה מקצוע בפני עצמו. בן אדם בזוגיות זה מקצוע בפני עצמו. זה ממש לוקח את כל תשומת הלב. הורות זה מקצוע בפני עצמו. בן אדם מחליט פתאום לברך, ברכות, וכל מיני דברים כאלה, זה גם מקצוע בפני עצמו. ללמוד תורה זה מקצוע בפני עצמו. ובעצם הדברים האלה כל כך חזקים, כל המקצועות האלה, עד שאתה פתאום מגלה אתה אמור להיות רב תחומי. זו חוויה מאוד מדכאת לגלות את הדבר הזה. זאת אומרת, אני אמור לעשות כמה וכמה דברים, וחוץ מזה, להיות בנחת ולהאיר פנים. ובעצם המקצועות האלה של החיים, יש להם נטייה להיות שואבים. הם שואבים. שואבים אותי בעצם במובן שהם, שלום עליכם, שכל אחד מהענפים האלה, הוא מבקש ממני טוטליות. הוא אומר, תקשיב, זה התמסרות. להיות הורה זה התמסרות. להיות בן אדם של פרנסה זה התמסרות. אתה נשאב. אתה מוצא את עצמך נשאב. אתה נשאב לעולם הפרנסה, ואתה פתאום מגלה שאתה לא רואה, כי נשאבת למקום הזה. אתה נשאב לעולם המנוחה, ואתה פתאום מגלה שאתה לא מפורנס. יש בעצם כל מיני מקצועות שבעצם אתה מתמסר אליהם, אתה מעבר אליהם מתמסר אליהם, אתה בעצם נשאב אליהם. אתה נכנס לשם עם כל הגוף, עם הידיים, עם הרגליים, עם האוזניים. זה מה שאתה שומע, זה מה שאתה רואה. כשאני מזהה שאני בעצם נמצא במקום כזה, אני מגלה על עצמי שאני שומע רק את זה. שזה נראה לי הדבר הכי מקודש בעולם, הכי חשוב בעולם, וכל השאר הופך להיות לא ממש רלוונטי. יש כל מיני קריאות מבחוץ שהן מושיטות לי ידיים לעזרה או לבקשה או לכל מיני דברים, ואני כועס עליהן שהן מפריעות לי. הן בעצם מפריעות לי להישאב בשקט. תנו לי להישאב בשקט. והשאיבה הזאת היא שאיבה נשאבת, ממש. זאת אומרת, אני כל כולי שמה. אני מאוד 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 רציני. אני גיליתי איזו נקודה שהיא חסרה לי, ואני פשוט מזניח את כל השאר. אני לא יכול להתעסק בכל השאר. גיליתי רוחניות, אז אני עוסק רק ברוחניות. אני לא יכול לדבר עם אנשים על שטויות. הם נראים לי... הם מטרידים אותי. הם מצפצפים לי באוזניים. אני לא מצליח להקשיב, כי אני בעצם שאוב כרגע לאיזה נושא שאני לגמרי שמה. בעצם כשאני נשאב, אז אני מפסיק בעצם לתת את תשומת הלב שלי לשאר הענפים, ואז הם נהיים בעצם ענפים מוזנחים. כשאני פתאום יוצא משאיבה של כמה שנים בתחום מסוים, פתאום אני מגלה ששאר המקומות הם פשוט לא היו בתשומת לב. ואז אני באיזה סוג של גרעון, אני בגרעון כלכלי
או שאני בגירעון של אהבה, או שאני בגירעון של אהבה לעצמי, או שאני בגירעון של אהבה לבן זוג שלי, או שאני בגירעון לאהבה לילדים שלי. אני מוצא את עצמי בעצם בכל אחד מהענפים האלה, מרצון מאוד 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 גדול, פשוט נשאב. ובשביל זה בעצם יש לי בקשה להתחבר מחדש. בעצם על להתחבר מחדש זה מבקש ממני, זה מבקש ממני בעצם להיות, לבדוק את המערכת הזאת בעצם בשאר המקומות. בשאר המקומות יש לב, והלב הזה הוא בעצם מבקש להעביר תשומת לב, תשומת לב, חמצן לכל איבר ואיבר מהאיברים שנמצאים בתוך הגוף. התחברות מחדש היא בעצם, היא מבקשת ממני לא להיות טוטלי. היא אומרת לי כל הזמן, אל תהיה טוטלי כל כך. אל תהיה כל כך רציני. אל תיקח ברצינות כל כך רצינית את הרצינות שלך. בעצם כל הדברים הקדושים האלה שיושבים לך בראש המעיינותיך, אם תסתכל עליהם, תראה שיש דברים קדושים לא פחות. והם יכולים להיות גם כן דברים נעימים. איך אני שם לב שנשאבתי, שאני פתאום קולט שאין לי פניות לאנשים שאני אוהב. אני לא יכול לשמוע אותם. אין לי סבלנות אליהם. אין לי תשומת לב אליהם. אין לי תשומת לב בעצם לדברים שאני מאמין בהם, אבל אני לא מצליח בעצם להיות שם, כי אני נורא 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 בתוך עולם אחר. שלום עליכם. שלום עליכם. שלום עלייך. הידיעה הזאת שנשאבתי, היא מבקשת ממני להתחבר מחדש. להתחבר מחדש, זה בעצם מגלה לי שאם התחברתי לבן אדם אתמול, ואני אוהב אותו גם היום, אז זה בן אדם קרוב אליי, אז אני צריך גם להתחבר אליו היום. זה מין עבודה שהיא לא נגמרת. וכשאני לא עושה את זה, זה כי אין לי פניות להתחבר אליו. וכשאין לי פניות אליו, זה בדרך כלל כי נשאבתי. נשאבתי למשהו רציני יותר. ובאמת, אין כזה דבר כל כך רציני יותר. יש מפגש שחכמים מספרים שהוא מפגש בין יעקב לעשיו. חכמים מספרים על המפגש הזה. בעצם, מה שמובא שם זה שיעקב, בעצם יעקב ועשיו נפגשים אחרי הרבה שנים שהם לא נפגשו. עשיו אומר ליעקב, יש לי רב, יש לי הרבה דברים יש לי. יש לי רב, יש לי משהו עוצמתי בתוכי. יעקב אומר לעשיו, יש לי קול. חז"ל אומרים שההבדל בין רב לקול זה בעצם זה הבדל משמעותי. קול זה... יפה מאוד. אז יש לי רב, זה בעצם מציאות שאומרת, אני נוגע במשהו נורא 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 עוצמתי. אני הולך על כיוון של טוטליות, על כיוון של הרבה, על כיוון של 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 ריבוי. לא זיהית אותו. קלטתי אותך. מר נסתר. כן. יש לי רב, ויש לי קול, זה בעצם אומר, יש לי בקשה עמוקה לגעת בכל הרבדים. בכל הרבדים, זה פלא גדול. בעצם שני הכוחות האלה בעצם הם מגיעים, הם שניהם באים מרצון מאוד מאוד טוב. אין אחד מהכוחות האלה שהוא לא מגיע מרצון טוב. אבל אחד מהכוחות האלה בעצם הוא מגיע ממקום טוטלי. המקום של הריבוי, של העוצמה, של הטוטליות, היא בעצם מגיעה בסופו של דבר ממקום שהוא מפחד. שאם אני לא אתן את... בעצם אני לא אהיה שם במלוא העוצמה, אז זה לא שווה כלום. כל זה אינו שווה לי.
וכשאני נוגע בדברים במקום של קול, במקום הוליסטי, מקום שרוצה את הכל, זה מזמין אותי למסע יותר ארוך שהוא רוצה את הכל במובן היומרני של הדבר, שלום עליכם, במובן הטוב של הדבר, במובן המבורך של הדבר. אני בעצם מבקש את הכל. אני לא רוצה להיות בעל הקריירה הכי גדול. אני לא רוצה להיות בעל המנוחה הכי גדול. אני לא רוצה להיות ההורה הכי גדול. אני רוצה שכל המערכת שלי תהיה חיה. זאת בקשה מאוד מאוד עמוקה. כי בעצם היא מבקשת ממני לא לאבד את החיבורים הגדולים שאני מאמין בהם. כשאני רוצה לגעת בהכל, זה לא אומר שבעצם אני מוותר על עוצמת החיים שלי. שלום עליכם. אני לא רוצה לוותר על עוצמת החיים. בכלל לא. אני רוצה לקבל את עוצמת החיים, ואני מאמין שעוצמת החיים שלי היא לא סותרת את הזוגיות שלי. היא לא סותרת את האהבה שלי. היא לא סותרת את ההוויה שלי. אם אני רוצה לגעת במקום הזה, זה אומר שהתנועה שלי היא צריכה להיות פחות טוטלית ויותר הוליסטית. זה אומר שאני צריך לעבור ניקוי מבחינה מסוימת, ניקוי דינמי מתמיד, התחברות מתמידה. בעצם כל יום ניגשים אליי כל הענפים של החיים שלי, כל יום, ושואלים אותי האם אני מחובר אליהם, כל יום. אם אני מסתכל על זה טוב, אני אראה שיש כל יום בקשה מכל הענפים של החיים שלי שהיא שואלת האם אני מחובר אליהם. הילדים שלי שואלים אותי כל יום האם אני מחובר אליהם, כל יום. אשתי שואלת אותי כל יום האם אני מחובר אליה. מה שאני עושה שואל אותי כל יום האם אני מחובר לזה. אם אני מסתכל, אני ארגיש שכל המקומות האלה שואלים אותי. איך הם שואלים? הם שואלים. אם אתה הולך לעבודה ואתה פתאום קולט לאות מאוד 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 גדולה, עייפות מאוד מאוד גדולה בגוף, או שעמום גדול מאוד, אתה מבין שאתה משהו פה לא מחובר. אם אתה פתאום רואה שאין לך פניות לילד שלך או להורה שלך לבן הזוג שלך, אז אתה מגלה פתאום שיש פה איזה ניתוק מסוים. אני מנותק. רק אם אני לא נשאבתי לגמרי, אני מצליח לשים לב. כשאני נשאב לחלוטין, כשאני לגמרי בתוך הדבר, אז אני... קשה לי לשים לב לדבר הזה. זה נקרא קול. קול זה הקול בכף. כמו שאמר יעקב אבינו, יש לי קול. משהו כוללני, משהו בעצם הוליסטי. בזוהר מובא שכל זה מרמז על מידת החיבור, מידת היסוד. איברי ההפריה שלנו הם נקראים כל. כי בעצם כל הרגשות מתבטאים בהפריה. היכולת שלי להתחבר, איבר החיבור הוא נקרא קול, איבר היסוד הוא נקרא קול, כי בעצם הכל תלוי בחיבור. אני מדבר על זה כמה וכמה פעמים, כי בגלל שבעצם הנקודה הזאת היא מאוד מאוד משמעותית, שמעבר לנקודה של איך המידות שלי, איך התנועות שלי כבן אדם, יש משהו יותר עיקרי מהדבר הזה, שזה איך אני מתחבר. האם אני מצליח להתחבר אליך נכון? האם אני מצליח להתחבר נכון לעבודה שלי? אני שומע בעצם שבמקום עבודה יש שם כל מיני דברים נורא נורא חשובים. זה מסנבר אותי. היה כתוב בפרשה הקודמת, כתוב, כי השוחד יעבר
כן, גם יעביר וגם יסלף. כן, כן, שוחד יעביר. כן, שוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. כן. השוחד הוא מעבר. יש שוחד שהוא מעבר שלא קיבלתי אותו לא קיבלתי אותו בשדה תעופה ונתתי לחבילה לעבור. יש עוד כל מיני סוגים של שוחד. יש שוחד בעצם במקום עבודה שלי, שאני קולט שמתייחסים אליי שם בחנופה, או נגיד שיש שם מזגן מאוד מאוד רציני. זה גם שוחד. או שפתאום אפילו מישהו שם במקום עבודה אומר, תקשיב, אני הולך לשלם לך בוכתה של כסף על לא להיות אתה. ואני אומר, וואי, וואי, איזה ניסיון. פלא גדול. רק תגיד, אני אוהב מילקי, ויצלמו אותך, זה הכל. לא היה לי ניסיון כזה, אני מודה. יש כל מיני מקומות שהם שוחד, בעצם השוחד הוא השוחד מעבר, כשאני שוכח את נקודת החיבור. אני יכול, במקום של שידוך, מציעים לך, מציעים לך, בן אדם שהוא נורא נורא מרשים ברזומה שלו, שהיא מאוד מאוד מרשימה ברזומה שלה, בכל מיני מקומות, זה שוחד. זה שוחד, כי מה זה משנה? מציעים לך את הפרופסור הכי גדול למשהו, או את הפרופסורית הכי גדולה למשהו, או את המוזיקאי הכי ענק בעולם. הוא מפורסם, מאוד מאוד רציני, כולם רואים אותו. אבל מה זה משנה? מה זה משנה? מה שמשנה זה אם יש חיבור או אם אין חיבור. בעצם היכולת שנקראת קול, היא בעצם נוגעת, בזוהר הוא מביא שהחיבור זה העיקר. זה העיקר. וכשהתנתקתי, אז אני בעצם קולט שהתנתקתי מהעיקר. מהחיבור. יפה. יפה, ששוחד זה ההפך מהתחדשות. יפה מאוד. זה מאוד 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 מבלבל, כי יש המון דברים שאנחנו מגלים בחיים, שמה שמציעים לי שם זה שוחד. ממש פלא. אנחנו מקבלים את זה מגיל קטן, ילד חמוד, אם תקשיב טוב, אני אתן לך סוכריה, כי אני הולך להגיד לך משהו נורא משעמם עכשיו. הילד רואה את הסוכריה, והוא אומר, טוב, אני אהיה בשקט כמה דקות, אני אקבל סוכריה. גדול. זה מלגה, זה מלגה, זה מלגה. שילמו לך מלגה. שימו לך מלגה. זה פלא גדול הדבר הזה, כי בעצם כשאני נשאב מכל מיני מקומות שהם עוצרים אותי מלהתחבר, אבל אני לא רוצה להתחבר לדבר אחד. הצורך שלי כאדם הוא צורך להתחבר לכמה דברים בעת ובעונה אחת. זה לא פשוט, אבל זה בשביל להיות שם בתודעת קול, אז זה מבקש ממני קודם כל לא להיות ברצינות יתר. אני לא יכול להרשות לעצמי להיות ברצינות יתר ולחשוב שכל העולם יתמוטט ויפול אם אני לא אהיה מאוד מאוד כועס כשאני אעשה את זה ואת זה ואת זה. כשאני לא אהיה מאוד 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 טוטלי כשאני עושה את זה ואת זה. שכל העולם גם כאומן, כל עולם האומנות שלי לא שווה אם אני לא עושה את זה ואת זה ואת זה. לא, וואלה, זה שווה. כי הדברים יותר הוליסטיים, מבקשים ממני גם וגם. בתהילים כתוב בשיר למעלות, השם ישמורך מכל רע, מחיבור רע. יש כל טוב ויש כל רע. השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. ישמור את הנפש שלך מכל רע, מחיבורים רעים. חיבורים רעים זה בעצם חיבורים שאני
שאני הולך שם על משהו נורא נורא מת. שאני מפוחד. בעצם אני מסתכל ואני רואה שאני מפוחד. בשביל חיבורים טובים אני חייב להיות לא מפוחד. הפחד הזה הורס לי את החיים. ויש לי עניין בעצם בתוך התנועה הזאת של, של התחברות מחדש. עניין גדול בעצם לנקות את המערכת שלי באופן, באופן תדירי. כדי להצליח בעצם להתחבר כל יום מחדש לדברים שבחרתי בהם. אני מדבר על הדברים שבחרנו בהם. להתחבר מחדש אל עצמי. להתחבר מחדש לכל מיני דברים. יש לי איזה חבר, נשמה, פעם סיפר לי שיש לו איזה בעיה. כל דבר שהוא עושה, הוא הופך אותו למאוד מאוד כועס במה שהוא עושה. כל דבר שהוא מתחיל, הופך אותו לנורא נורא כועס. בהתחלה זה מתחיל מחיבור טוב, ופתאום זה מביא לו כעס. הוא היה הולך ליער להתבודד, ואז פתאום הוא גילה את הרוחניות שבו, ואז תוך שבוע, שבועיים הוא המשיך להיות, להתמיד מאוד מאוד בללכת ליער להתבודד. אז שהוא היה חוזר אחרי שעתיים מהיער, עצבני רצח, מגיע הביתה, אומר לי אשתו, בוא נה, תקשיבי, מה זה הדבר הזה? איזה עולם מאפן. זה הכל בוז. כן, לא פשוט. אבל באמת המקום הזה שהוא, המקום שהוא מתחלף לי עם התמדה, אני בעצם מגלה שנשאבתי, שוב פעם נשאבתי לאיזה משהו. שוב פעם נשאבתי למשהו שהופך אותי לפחות משהו שעובר דרכו אור. זה יכול גם לבוא בשם האור. גם בשם האור אני יכול פתאום לגלות שאני כבר מפסיק להעביר דרכי אור. של מה? כן. כן, שיער זה ממש אור. זה ממש אור. כי בעצם אתה יכול לעשות פעולות של אור, אבל בצורה שהיא לא של אור. בצורה שהיא לא של אור זה בעצם בצורה שהיא לא הוליסטית, שהיא רוצה בעצם להתאפס על משהו ולהיות הכי טוב בו. שעתיים בתוך היער, נגיד בשבילי, אם ישימו אותי שעתיים ביער, גם אני אצא עצבני. זה נורא. אני אתחיל להתעצבן על עצמי אחרי שעתיים ביער. יהיה לי מאוד משעמם. כן, אבל אם זה היה לי פשוט, וזה היה יכול לבוא לי בתענוג ובמתיקות ובצורה פשוטה ונעימה, אז בוודאי עושה אותי לאדם יותר אוהב, אבל לעשות משהו שהוא הפך היכולת שלי, בגלל שאני רוצה להיות ממש הכי טוב בלשבת ביער, אז זה יהפוך אותי למנותק בשאר הדברים. אני רוצה להיות איש קריירה הכי טוב. אני אומר, זה עניין של 5 שנים, אני אתן השקעה, אני אתן עכשיו את 5 שנים האלה, ואז אחרי זה נראה אם מישהו יחיה בסביבה שלי. אבל מה, אני אצא עם איזה נייר שכתוב שם שקיבלתי וי, עם לייק על הנייר הזה. לייק על הנייר הזה, לא בזוגיות, לא בהורות, וגם לא כל כך בסיפוק. כי הייתי עם העוצמות האלה, עם הטוטליות הזאת, שהיא לא שמה לב שהיא התנתקה ממזמן. כבר כמה שנים שהיא מנותקת. אלה מקומות שהם בעצם מבקשים ממני להוריד קצת רצינות. קצת להוריד רצינות. אני מוצא את עצמי שאפילו כאדם נח אני רציני. כאומן אני רציני. והמקומות האלה, הרציניות יתר הזאת בעצם שהופכת מכל דבר מקצוע שלם, היא מכבידה עליי מאוד. העבודה של קול היא בעצם מבקשת ממני לתת את התשומת לב הנכונה לדבר. לתת תשומת לב נכונה לדבר זה לרפא אותו. לתת משקל יתר לדבר זה כבר שוב פעם אני מאבד את התשומת לב. זה שוב פעם חוסר קשר. אני כל כך רציני בדבר שגם באמת אני גם לא כל כך רואה את הדבר עצמו. זה מין דבר כזה. מובא שיש איזשהו רמז לדבר הזה. רבי צדוק הכהן הוא מביא איזה נקודה של רמז לעבודה הזאתי, של איך אני יכול בעצם לגעת בכוח כזה
של התחברות מחדש. הכוח של להתחבר מחדש הוא דווקא כוח של לילה. בחשיכה יש לי את ההזדמנות להתחבר מחדש, לרפא את כל כולי. ביום אני בעצם ממשיך את ההתניה שיש לי. יש לי כל מיני התניות על החיים, והם אלה ששואבים אותי. יש לי המון המון תנאים של הסתכלות על החיים. יש לי התניות שקיבלתי שאם אני לא רציני ממה שאני עושה, אז זה לא שווה כלום. זה המון התניות כאלה שיש לי אותן מאוד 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 עמוקות. חז"ל אומרים, וישוב הים לאיתנו בקריאת ים סוף, אל תקריא לאיתנו, אלא לתנאו, לתנאי שלו. גם לים יש תנאים, יש התניה. יש לו התניה שהוא כל הזמן זורם. והקדוש ברוך הוא עשה עם הים תנאי שכשבני ישראל יעברו ביציאת מצרים דרך הים, אז המים הם יעמדו. ואחרי זה הים חזר לתנאי הראשון שלו, שהוא מותר לו לזרום כרגיל. יש לנו כל מיני התניות במהלך החיים, שהן בעצם התניות מאוד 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 חזקות, שהן אומרות לי, הן אומרות לי בעצם משוואות בחיים, לגבי עבודה, לגבי זוגיות, לגבי הורות, שאם זה לא עד הסוף, אז זה לא שווה כלום. אתה יודע מה? זה לא שווה כלום. אני רוצה לעשות איזה שיר, אבל אם אין לי שם רזולוציה של 15 נגנים לפחות, אתה יודע מה? אני לא עושה אפילו את השיר הזה. זה תנאי. זה תנאי. למה? כי זה לא שווה כלום. וואלה. כלום לא שווה כלום. אני רוצה שהדברים יצאו פיקס. כי אם לא, זה לא שווה כלום. זה שום דבר. זה אפס מאופס. וואלה. זה נשמע הגיוני מה שאתה אומר. יש בזה המון היגיון. בפרפקציוניסטיות יש המון המון היגיון. באמת אין בזה היגיון בכלל. כי אם אני רוצה לעשות הכל, אז אני צריך לדעת שאין כזה דבר כלום. לא קיים דבר כזה כלום. אני מרפא את ההתניות האלה שיש בתוכי, כי ההתניות האלה הן מאוד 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 מחייבות לי, הן אלה שבאמת לא מאפשרות לי להתחבר מחדש. רבי צדוק הכהן הוא אומר, מביא שיש, שהלילה זה זמן טוב לעשות שינויים. כי ביום אני נשאב לאיך שאני רגיל לחיות את החיים. ואז בלילה אני מגיע הביתה, ולפעמים יש בבית שקט, ולפעמים פתאום המוח הוא מעכל את מה שהוא עבר, והלב מעכל את מה שהוא עבר, והוא אומר, אני רוצה מחר חיים חדשים. פלא גדול. לילה זה זמן טוב לעבור בשינויים. מובא בגמרא, שלוש משמרות יש ללילה. שלוש משמרות, הלילה בעצם מתחלק לשלושה חלקים, והם נותנים עצות איך לזהות כל אחד מהחלקים האלה של הלילה. בחלק הראשון, במשמרת הראשונה, החמור נוער, איאה. כן, תודה. במשמרת השנייה, לא, זה השלישית. יפה. המשמרת השנייה, כלבים צועקים. תודה. במשמרת השלישית, תינוק יונק. לא צריך לתת את גם אמיר. תודה רבה. ואישה מספרת עם בעלה. בעלות השחר, במשמרת השלישית, לקראת עלות השחר, לפני. תינוק יונק, ואישה מספרת עם בעלה. פלא גדול. בדיוק. בעצם שלושת המשמרות האלה הן משמרות שקוראות גם בשמיים באותו זמן. וגם בתודעת הנפש העמוקה קוראות שלושת המשמרות האלה. שלושת המשמרות האלה הן בעצם מרמזות. משמרת זה הכוונה מרמז על ציפייה. כמו שכתוב, האביב שמר את הדבר ציפה. שומר זה בן אדם שמצפה.
שלוש ציפיות שהנפש מבקשת לקבל כדי להתחבר מחדש ביום שאחרי. המשמרת הראשונה היא נקראת חמור נוער. חמור נוער זה בעצם מרמז על הכוח שהחומר מתנער. החומר מתנער זה בעצם כל תפיסת החומר שלי היא זקוקה לחתיכת שקשוק. כי בעצם החומר הוא מטבעו בעצם מכביד. תפיסת החומר שלי מכבידה עליי מאוד. אני יכול להיות, להסתכל על חומר בצורה מאוד מאוד מינימליסטית, שמספיק לי רק לחם וטונה או משהו כזה. כוס תה ולחם, אבל אני מגלה שהנפש שלי זקוקה לי יותר, ואני סתם מנסה לעבוד עליה. אז אני מבין שהחומר צריך להתנער. תפיסת החומר שלי היא צריכה להתנער, להתנער. כי בעצם משהו שם נעצר אצלי, כשהחומר הוא התקבע בתוכי. השלב הראשון שבעצם מבקש ממני כדי להתחבר מחדש, זה לעבור עם ניעור מסוים לעולם החומר של איך אני תופס אותו. איך אני תופס את המקומות עבודה שלי, איך אני תופס את הלימודים שלי, איך אני תופס את החומר. כי החומר הוא מאוד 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 מכביד על ההתפתחות שלי. אם אני תופס אותו מעיב, מאיים, מלחיץ, החומר בטבעו הוא דורש ממני טוטליות. או שאני טוטלי בלהשיג אותו, או שאני טוטלי בלא להשיג אותו. אבל אני בעצם מוצא את עצמי טוטלי לאחד מהכיוונים שם. הוא בעצם מבקש ממני טוטליות. הוא אומר לי, תברח ממני, או תרדוף אחריי. ואני מגלה ששתי התנועות האלה הן שתי תנועות שהן לא בריאות. הן לא עושות לי טוב. הן לא מאפשרות לי להתחבר. כשאני בורח מהחומר, אני לא מצליח להתחבר. אני מרגיש אבוד בתוך חלל העולם. אני מרגיש לא מחובר לכלום. כשאני רודף אחרי החומר, אני לא מצליח לראות בעיניים שום דבר אחר. בקשה הראשונה של המשמרת הראשונה זה חמור נוער. חומר תתנער. אחרי שניערתי את החומר שבתוכי, מתגלה בקשה שנייה. משמרת השנייה, כלבים צועקים. כלבים צועקים, בדיוק. זה בעצם מרמז על הכוח שלי לחזור לנקודת החוצפה שנמצאת בתוכי. הכלבים זה מרמז על כוח הרצון. רצונות חצופים זה כלבים צועקים. כמו שכתוב, הכלבים הזה נפש לא ידעו סובעה. יש חוצפה שהיא, בלי החוצפה הזאתי, אני לא אוכל להתחבר. החוצפה הזאת היא בעצם כשאני מחפש מה אתה רוצה, אז אני אומר, אני לא יודע מה אני רוצה. ואז בא אליי איזה מישהו אומר לי, שמע, האמת שלפי דעתי אתה כן יודע מה אתה רוצה. אתה פשוט נורא נורא מתבייש. אומר לו, תכלס, אתה צודק. אז הוא אומר לי, אז תלמד להיות קצת חצוף. לפחות קודם כל בפני עצמך. כי אם אני לא יודע להיות בחוצפה כזאתי, אז אני לא מצליח לצאת החוצה, להוציא את עצמי החוצה. הענווה שבי, הצניעות הזאת שבי, והבושה שבי, הם לא מאפשרים לי לגלות את הרצון, קודם כל בצורה ברורה, מה הוא רוצה. תעיז לרצות. אני מסתכל על הרצון שלי בעיניים של איך שאבא שלי מסתכל, איך שאמא שלי מסתכלת, איך שהסביבה שאני מכיר מסתכלת, ואני פתאום רואה שהם נורא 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 לא מרוצים מהרצונות האלה, אני אומר, אוי ואבוי, אלה רצונות חצופים מאוד. לימדו אותי להגיד תודה על מה שיש ולהסתפק במועט. אבל אני קולט שלהגיד תודה ולהסתפק במועט זה עכשיו בדיוק מה שמשאיר אותי מנותק. לכן הכלבים, נקודה החייתית שבתוכי שנקראת כלבים, הם צועקים, הם כבר צועקים. יש בתוכי את החמור שנוער, שכבר נמאס לו מהמקום המנותק. ויש בתוכי את הנקודה, שלום עליכם. של הכלבים צועקים. של הרצונות העמוקים שלי, שהם
רגע אחד משחררים את הרצון להיות מרצה, את הרצון להיות מאופק, ומעיזים לרצות בצורה נובחת, מעיזים לנבוח את זה. מובן שהרצון הזה, כשהוא מגיע, אז אני מצליח להתפלל. לפני זה, אני לא מצליח להתפלל אם אין לי את החוצפה הזאת. אם אין לי את החוצפה הזאת, אני מבקש במקומות נורא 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 צדדיים, נורא מאופקים. אבל כשאני נובח, אז אני בעצם עובר פאזה מהמקום שהייתי בו למקום אחר. המשמרת השלישית, היא נקראת תינוק יונק, ועוד פעולה, אישה מספרת עם בעלה. רבי נחמן מביא שאישה מספרת עם בעלה, זה מרמז על שעת הייחוד, שעת החיבור בין איש ואישה. ותינוק יונק זה חיבור מסוג אחר בין תינוק לאימא שלו. אלה בעצם שני הרפואות הגדולות שאני מגלה בזמן החיים. אחד זה רפואות פצעי ילדות, שנקראים תינוק יונק. והשני זה אישה מספרת עם בעלה, שהיא בעצם הריפוי שלי כאדם בוגר מול מקומות, מול מקומות בעצם החיבור שיש לי מול החיים. בעצם שני החיבורים האלה, כדי להירפא בהם, כדי להתחבר מחדש, אלה חיבורים של לחזור לנקודת הפרא שבי מחדש. פרא, אותיות רפא. פלא גדול. פרא זה אותיות רפא. לחזור לרפואה הפראית שנמצאת בתוכי. הרפואה שבעצם להיות ניזון מחדש בהורות, גם כשלא הצלחתי לקבל אותה בזמנה. חלילה. וגם ביכולת שלי להתחבר במערכות הזוגיות שלי, במערכות החיים שלי מחדש בצורה, להתחבר לנקודת הפרש שבהם. רק אחרי שהתנערתי כמו שצריך, התנערתי, כמו שאנחנו רואים בלכה דודי, התנערי מאפר קומי, רק אחרי שהסכמתי להתנער מאיך שאני, מהכבדות שנשאבתי לתוכה, רק אחרי שהעזתי בעצם לצעוק את הבקשה שלי קודם כל לעצמי, בצורה הכי פשוטה שיש, אז אני מתחיל להתחבר מחדש. או להתחבר מחדש כבן זוג, או להתחבר מחדש לילד שבי. אלה שני המקומות הגדולים שנמצאים. ואז אני מחכה לבוקר חדש שהוא בעצם מאפשר לי להתחבר מחדש. אני רוצה להתחבר מחדש, בלי המקום שתקוע לי מהיום הקודם, בלי הרצינות שנשאבתי אליה, בלי המינימליסטיות שנשאבתי אליה, בלי הבושה שנשאבתי אליה. אני מבקש להתחבר מחדש מתוך המקום הזה בצורה נורא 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 פשוטה, נורא טבעית. כדי לגעת במקום הזה שנקרא קול, אני בעצם מחזק את הביטחון שלי בכל האיברים שלי, בכל ההוויה של החיים שלי, בכל הענפים שאני רוצה לעשות. ואני אומר, אם אני אעשה את הדברים בנחת, אני אוכל להיות בתודעה של קול. אני פשוט אוכל להיות שם. אני לא רוצה להישאב. אני רוצה להצליח להיות שם בתודעה אחרת, תודעה של קול. כתוב גם שם בגמרא, על כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושואג כאריה. זאת אומרת שלכל אחד מהשלבים האלה, גם לשלב ההתנערות וגם לשלב הצעקה וגם לשלב ההתחברות הפשוטה מחדש, שזה השלב השלישי, הקדוש ברוך הוא יושב ושואג כאריה. הוא בעצם נותן כוח של אריה, כי בעצם יש בתוכנו כוח של אריה. יש בתוכך כוח של אריה. יש בך כוח של אריה. ואתה צריך להיות אריה גם כדי להיות חמור נוער. אתה צריך להיות אריה גם כדי להיות כלב צועק. ואתה צריך להיות גם אריה כדי להתחבר מחדש. את צריכה להיות אריה כדי להתחבר מחדש.
אלה בעצם מקומות שמבקשים מאיתנו להתחבר לעוצמה שלנו מחדש. אלה שלוש משמרות שבהם הלילה קורית שם התרחשות. קורית שם התרחשות. ההתרחשות הזאת מבקשת ממני להתחבר מחדש לחיים שלי, כי אני מגלה שבכמה וכמה מקומות התנתקתי. כשאני התנתקתי יום, יומיים, שלושה ימים, אני פתאום מגלה שהתנתקתי כבר כמה חודשים. אני יכול למצוא את עצמי מנותק כמה חודשים מאנשים שאני נורא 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 אוהב, ואני בטוח שאני מחובר אליהם. יש אנשים שהתנתקת מהם ואתה אומר, זה בסדר, זה חלק טבעי מהחיים, שאנחנו אנשים עוברים ומשתנים ומתקדמים. יש מערכות חיים שפתאום אני מגלה שבהם אני לא יכול להרשות לעצמי לא להיות מחובר. אני לא יכול להרשות לעצמי להישאב שם. אני לא יכול להרשות לעצמי לפתח קריירה בתחום אחד. בתחום האומן שבי, בתחום הסטלן שבי, ובתחום ההורה שבי, בתחום המורה שבי. בכל התחומים האלה בעצם אני יכול לפתח קריירה ואני לא רוצה. כי אני רוצה את הכל. וכל חלק בתוכי שהוא עבר נטישה, הוא מבקש את זה כל יום. יש בתוכנו תפילה גדולה, בקשת עומק גדולה. לחזור לחיבור הזה שנקרא כל. אספר איזה סיפור, איזה מעשה קטן. מעשה שהיה באיזה אחד שהיה בן מלך. אבא שלו, יום אחד הבן המלך אמר לאבא שלו, אבא, אני יוצא לדרך החיים כדי למצוא את החצי השני שלי. אומר לו אבא שלו המלך, שמע, זה מסע מאוד מאוד חשוב, מסע שאתה יוצא אליו, אבל תדע לך שאם תצא כמו בן של מלך, אז אתה מסכן את עצמך. יכול להיות שהרבה נשים ירצו אותך בגלל שאתה בן של מלך ולא יראו מי אתה באמת. לכן הצעתי אליך שתוריד את בגדי המלכות, תלבש בגדי איש פשוט, ומי שתצליח לגלות אותך כמו שאתה, היא החצי השני שלך, היא האהבה שלך. וכך הוא יוצא למסע, מוריד לעצמו את בגדי המלכות ולובש בגדים של איש פשוט והולך ככה לטייל. הוא מגיע ככה, בדרך הוא רואה איזה זקן ממורמר מאוד. הזקן הממורמר הולך לאט ונותן איזה סמוכתה על הרצפה כל כמה צעדים. והוא, אין ספק, אי אפשר לפספס את זה שהוא מאוד מאוד ממורמר. אומר לו לזקן הממורמר, שמע, אכפת לך שאני אצטרף אליך אל המסע? אומר לו הזקן, מה זה משנה אם אכפת לי או לא אכפת לי? איזה בן אדם נחמד. טוב, הולכים בשקט. מסתכל הנער על הזקן, אומר לו, תגיד, מה בא לך? אתה רוצה שאני אסחוב אותך או שאתה תסחוב אותי? איך בא לך? הזקן נעצר, מסתכל קדימה, מסתובב אליו ואומר לו, אתה צוחק עליי? אומר לו, לא, רק אני שואל, אם אתה רוצה שאני אסחוב אותך או שאתה תסחוב אותי? אומר לו, למה שאני אסחוב אותך? אני בן אדם זקן, יש לי בעיות גב רציניות ביותר, ואתה צעיר, ואתה נראה לי גם מאוד מעצבן. ממשיך ללכת הזקן, ממשיכים ללכת בדרך. טוב. הולכים, רואים מצד ימין ככה של הדרך, רואים שם חיטה יפה כזאת, היא צומחת, שיבולים יפות. אומר לו הצעיר, תגיד לי, יש זקן, החיטים האלה, אכלו אותם או שעוד לא אכלו אותם? הזקן נעצר, לוקח שתי נשימות, אומר לו, הרי אתה רואה פה חיטים צומחות, כל כך יפה. אומר לו, כן, אני רק שואל אם אכלו אותם או שעוד לא אכלו אותם. אומר לו, אבל אתה רואה שיש פה חיטים שצומחות, הן צומחות, אתה רואה אותם שהן צומחות. אומר לו, כן, אני רואה, רק סליחה, רק שאלתי אם אכלו אותם או לא אכלו אותם, הבנתי ששאלת את זה. טוב, הוא מתחיל להתעצבן עליו מאוד, וממשיך ללכת. יצא לי בעוד...
הוא חשב לעבוד עם בית אבות אחרי זה, זה היה מחשבה. טוב, הם ממשיכים ללכת בדרך, הזקן הוא נהיה יותר ויותר עצבני, והצעיר נהיה יותר ויותר מעודד. הרסת לי את כל הסוף של הסיפור. איך ידעת? איך ידעת? לא, זה דומה. קרוב. הם מגיעים לכניסה לעיר, ורואים שם, בכניסה לעיר, הם רואים שם שוק של עבדים. עבדים שנמכרים, עבדים למחירה, מה שנקרא. מסתכל הנער על הזקן, אומר לו, איזה מהעבדים האלה ימות היום, ואיזה יחיה. אומר לו הזקן, אלה לא עבדים למוות, אלא לא אנשים שיוצאים להורג, זה עבדים שהולכים לקנות אותם. אומר לו, כן, רק שאלתי, מי מהם יחיה, מי מהם ימות היום? אומר לו, אבל הם לא הולכים להרוג אותם, מוכרים אותם. אומר לו, כן, רק שאלתי. אומר לו, די לשאול, רק שאלתי. אומר לו, עכשיו שהגענו לעיירה, אז אני גר, אני הולך לצד ימין, כי שם אני גר, זה אומר שאתה לא הולך לצד ימין. אתה תעשה מה שאתה רוצה, אבל אתה לא הולך לשם. אתה הולך לשם, סופך יהיה רב אמר. אומר לו, טוב, היה לי נעים להכיר אותך. אומר, לי לא היה נעים להכיר אותך. הולך הזקן, מגיע לבית שלו, הבית שלו, חיכתה לו הבת שלו, הבת של הזקן, מכינה לו מרק, אומרת לו, שלום אבא, אומר שלום. מכינה לו את המרק, אומרת לו, אבא, אתה נראה קצת כועס. אומר לה, אני כועס, איך היה לך היום? לא טוב. יום גרוע מאוד. אומרת לו, אבא, כל יום שאתה מגיע, אתה מרגיש שהוא יום גרוע. אומר לה, היום זה היה משהו מיוחד. אני אומר את זה מכל הלב, זה היה יום גרוע, יום נורא. פגשתי בן אדם ש... נורא. אומרת לו, מה היה נורא? ספר לי. אומר, קודם כל, התחלנו את הדרך. אז הוא שואל אותי אם אני אסחוב אותו, או שהוא יסחוב אותי. איזה חוצפן זה. נער כזה צעיר, שאני אסחוב אותו. וכזה גם כן היה נראה לי כבד. אומרת לו, אבא, נראה לי שלא הבנת את הבחור. אני חושבת שהוא התכוון לשאול אותך שאלה נפלאה, כי כשהולכים בדרך, לפעמים הדרך היא קשה, ולפעמים יש בה קוצים ועליות וירידות, ובאמת דרך שיכולה להיות כואבת. ואז אם אחד מדבר איזה דבר חוכמה, או איזה דבר תורה, או איזה שיר, או איזה דיבור של אמת, הוא כאילו נושא את השני על הכתפיים. הוא מרים אותו לגמרי. והיא שאלה, מי רוצה לפתוח בדבר חוכמה, אתה או? אומר לה, לא נראה לי שלזה הוא התכוון. אומרת לו, אני בטוחה שלזה הוא התכוון. אומר לה הזקן, אז מה תגידי על השאלה שהוא שאל אותי על החיטה? אנחנו רואים חיטה צומחת, הוא שואל אם אכלו אותה או לא אכלו אותה. והסברתי לו שהיא צומחת. והוא שואל עוד פעם ועוד פעם. אמרה לו הבת, הוא מתכוון לשאול אותך האם החיטה הזאת שייכת לבני אדם או שהיא גדלה פרה. כי אם היא שייכת לבני אדם, בני אדם בטבע שלהם, כשמשהו שייך להם, הם מצליחים לאכול אותו עוד לפני שהוא צומח. מה שנקרא, להשתמש באשראי. וכבר משתמשים כבר בכסף של השדה עוד לפני שהוא צמח. ולזה הוא התכוון, אם היא שייכת לבני אדם, הם בטח כבר כל הרווח של השדה כבר אכלו אותו עוד לפני שהוא צמח. ומה תגידי על העבדים האלה שהוא שאל מי מהם ימות? הוא התכוון, ומי יחיה? הוא התכוון מי מהם ישוחרר היום ומי מהם ימחר עוד פעם להיות עבד. כי בן אדם שהוא עבד של בן אדם אחר, חייו אינם חיים. אמר לה, הזקן, תקשיבי, לא נראה לי את צודקת. את יותר מדי עמוקה, יותר מדי עמוקה. אמרה לו הבת, אבא, אני בטוחה שאני צודקת. אמר לה, אם את צודקת, אני אעשה לו את המבחן של הבית. יש לי מבחן שקיבלתי מאבא שלי, מבחן העוף. טוב, מפחיד מאוד הדבר הזה. ניגש לשוק, ראה את הנער מקבץ נדבות. אמר לו, בוא הביתה, תאכל אצלנו עוף. הנער, הוא לקח אותו הביתה, ויושיב אותו ליד השולחן. בשולחן ישב שם האבא הזקן ואשתו, הזקנה, שלא דיברנו עליה עדיין.
והיא לא מוזכרת יותר מדי בסיפור, רק בחלק הזה, והנערה ואחיה. ניגש הזקן והביא עוף שלם צלוי בצלחת, מראה לו פשוט, לנער, אמר לו, תחלק לנו בבקשה את העוף. הסתכל לאבא בצורה מאוד מאוד טבעית, לראות איך הוא מחלק את העוף. הנער לקח סכין וחילק את העוף במהירות, נתן כנף אחת לנערה וכנף שנייה לאחיה, את רוב העוף נתן לאמא, ואת הראש עם המקור נתן לאבא. ולעצמו הוא לקח את השאריות. הסתכל לאבא על הראש של הציפור עם המקור, מזועזע, אמר לה, אמרתי לך שהבן אדם הזה הוא פשוט מצב נוראי. אני לא מבין למה הכנסתי כזה דבר לבית שלי. הוא הביא לי את החלק, החלק הכי מגעיל בזה של... הוא הביא לי, ואני אני כבר לא חושב שאני אוכל יותר בשר אחרי מה שהוא עשה לי. מה הוא עשה לי? הסתכלה עליו הבת, ולאמא הוא נתן את החלק הכי גדול, והוא לא יודע שהיא לא אוכלת כמעט מסכנה. הביא לה כל כך הרבה. ולעצמו לקח איזה משהו, מה זה הדבר הזה? הסתכלה הנערה, אמרה לו, אבא, אתה יודע למה אתם לא מסתדרים? כי אתם מדברים בשתי שפות שונות. הוא נתן לך את הראש, כי הוא רמז לך שהוא ראה שאתה ראש המשפחה. לאמא נתן את רוב העוף, כי הוא ראה שהיא עיקר הבית. ולנו נתן את הכנפיים, כי אנחנו מביאים לבית הזה המון המון שמחה. לעצמו הוא לקח את השאריות, כי הוא ענב, והוא מצליח להסתפק במועט. ולפי דעתי אבא, זה בדיוק הבחור שפרסמו עליו לפני כמה חודשים, שהוא בן המלך שיצא למסע. שמע את זה בן המלך והוציא את הבגדים מהתיק. פלא גדול. כן, אכל את כל העוף אחרי זה. יש לנו את התפילה הגדולה הזאת, לחזור להתחבר מחדש. לא להיות יותר מדי נעולים על מה שאנחנו רואים בפנים, על מה שאנחנו רואים בחוץ. וזה יכול לבוא לנו בכל ההסוואות שיש, במסווה של תורה, במסווה של קדושה, במסווה של אידיאולוגיה, של אידיאלים, במסווה של הורות, שגורמת לי לא להיות בזוגיות, במסווה של זוגיות שגורמת לא להיות בהורות, במסווה של כל הצורות שיכולות לגרום לי בעצם לא לתת לדברים את הפרופורציה הנכונה, לתת להם את תשומת הלב הנכונה, לא ריבוי משקל ולא מיעוט משקל, שנזכה לתת לכל איבר ואיבר מהגוף שלנו את האוויר שהוא זקוק לו, את החמצן שהוא זקוק לו. שלך עשה בי כרצונך, אני בא תראה, אני נכנע, ליבי נתון לחסדך, גם עם הכל בתוכי קולך אשמע, גם אם הכל ישלל ממני, בתוכי קולך אשמע, מן הכאב הוא ירימני וימלא ליבי באהבה, מן הכאב הוא ירימני אהבה. הנה אני כולי שלך, עשה בי כרצונך, אני באתי ריק, אני באתי ריק, אני נכנע, ליבי נתון לחסדך, גם אם הכל ישלל ממני, בתוכי
קולך אשמע, גם אם הכל ישלל ממני, בתוכי קולך אשמע, מן הכאב הוא ירימני וימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירימני וימלא ליבי באהבה. הנה אני כולי שלך, עשה בי כרצונך. אני באתי ריק, אני נכנע, ליבי נתון לחסדך. גם אם הכל ישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. גם אם הכל ישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. מן הכאב הוא ירימני, ימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירימני, ימלא ליבי באהבה. גם אם הכל ישלל ממני, קולך אשמע, מן הכאב הוא ירימני וימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירימני וימלא ליבי באהבה. גם אם הכל ישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. גם אם הכל ישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. מן הכאב הוא ירימני, ימלא ליבי באהבה. מן הכאב ימלא ליבי באהבה. ימלא ליבי באהבה. תודה רבה. זה נשמע.